שלום לכם, הזירה המרכזית יום רביעי, 41 ימים לבחירות. ראש הממשלה לפיד ינאם מחר בעצרת הכללית של האום, אחרי שנפגש כבר עם נשיא טורקיה ארדואן ועבדאללה מלך ירדן. עד כמה מסייעים העניינים המדיניים לקמפיין הפוליטי שלו, מיד נעסוק בכך בהרחבה, אבל תחילה כותרות. נאום לפיד באום, לאחר פגישות עם נשיא טורקיה ארדואן ועבדאללה מלך ירדן, ראש הממשלה ינאם הערב בפני העצרת הכללית של האום בניו יורק. בקשת הסליחה של שקד, יושבת ראש הבית היהודי התנצלה על הצטרפותה לממשלת השינוי ואמרה כי ההחלטה לגבות את בנט הייתה הקשה בחייה. עם זאת הבהירה, לא התפטר מהממשלה. והאם בן גביר התמתן? אלמוג כהן, מספר 3 בעוצמה יהודית, תועד במצלמה נסתרת, חושף את שינוי הכיוון של יושב ראש המפלגה ואומר, זו תחבולה כמו סוס טרויאני, צריך להיות חכם ולא צודק. הזירה המרכזית, שוב שלום לכם, אנחנו מתחילים עם הנאום הצפוי של ראש הממשלה לפיד, מחר, בעצרת הכללית של האום. אומרים שלום ליניר קוזין, הכתב המדיני והפוליטי של ערוץ כנסת וגלי צהל. שלום יניר. שלום, שלום מזל. שלום, שלום. אז לוז מדיני צפוף לראש הממשלה לפיד, אבל זה בעצם גם לוז פוליטי. בהחלט, זה בהחלט לוז פוליטי. את יודעת, כאשר ראש ממשלה מגיע אל האום ונואם, במיוחד בתקופת בחירות, אין ספק שמדובר בלוז פוליטי, והמסרים לא פעם ולא פעמיים אפילו לא מיועדים ליושבים באולם בעצרת הכללית בניו יורק, אלא בעיקר ליושבים בבית לקראת מערכת הבחירות. אבל בואו נדבר באמת על הלוז של ראש הממשלה. ציינת מקודם את העובדה שהוא נפגש עם נשיא טורקיה ארדואן. הנה, אנחנו רואים את התמונות האלה מאתמול. כן, זה אותו יאיר לפיד שהיה בראש המחנה, שדיבר ב-2019, זה או כחול לבן או ארדואן, כדי להראות עד כמה נתניהו יכול להיות מסוכן, אז פה זה כבר חיבוקים. נראה שארדואן שכח לו את זה. כן, טוב, ארדואן, אנחנו יודעים שהוא לא בן אדם שחובר לרגש יותר מדי, אז הוא יכול גם להזיז. לארדואן יש אינטרס מאוד מאוד ברור בחיבור היחסים האלה עם ישראל, זה אינטרס כלכלי בראש ובראשונה, וגם אינטרס אזורי ומדיני. הוא משנה גישה, במקום להיות הילד הרע של השכונה, רוצה להיות הילד המאחד של השכונה, וישראל גם מבחינתה זה טוב, כמובן מערכת היחסים עם טורקיה, מערכת יחסים כלכלית חשובה מאוד. מלבד הפגישה הזאת עם ארדואן, הייתה גם פגישה שהיא ממש, איך נאמר, מיידית וחשובה ברמה הביטחונית בין ראש הממשלה לבין מלך ירדן עבדאללה. שם דיברו כמובן על המתיחות הביטחונית ביהודה ושומרון, וכמו שראינו לצערנו בלילה, לא רק ביהודה ושומרון. מבחינת הירדנים יש רצון אז לראות את הרגיעה בשטח, להם גם לא טוב כאשר רואים תמונות בעייתיות שמגיעות מיהודה ושומרון. דיברו על הצורך לשמור על הסטטוס קוו, זה אמר המלך, על הסטטוס קוו בירושלים. אגב, מזל, משהו כמו שעה או שעה וחצי לפני הפגישה הזאת, אומר המלך עבדאללה בעצרת הכללית של האום, שהנוצרים או הנצרות בירושלים נמצאת תחת מתקפה, on fire. לזה לשכת ראש הממשלה לא התייחסה, דיברה בעיקר על שיתוף הפעולה והמלחמה בטרור של שני הצדדים. פגישה חשובה מאוד להרגעה לקראת חגי תשרי גם עבור לפיד. אבל יניר, מעבר לכותרות, האם אנחנו יודעים על דברים מאחורי הקלעים שקורים? כי אנחנו יודעים שיש התלקחות בגדה המערבית. האם עבדאללה מלך ירדן גינה אולי איזשהו מהפיגועים? היו התייחסויות יותר ספציפיות לאירועים? כן, היו בוודאי, יש התייחסות ספציפיות, אבל גם הם במובן הברור מאליו, כלומר, המלך עבדאללה דיבר על הצורך להילחם בטרור, והעובדה שהשיתוף הפעולה בין ישראל לבין ירדן בעניין הזה הוא שיתוף פעולה חיובי, ולכן צריך להמשיך בכך ולשמור על השלום ולקדם את השלום. אגב, מבחינתו גם הוא אומר לקדם את השלום, זה גם לקדם את השלום מול הפלסטינים, כלומר, לתת להם איזשהו אופק מדיני. עבדאללה מן הסתם לא מתקשה לומר את הדברים האלה, בישראל קצת פחות מתחברים. להגיד לך שמתוך הפגישה הזאת נרקם פה איזשהו קשר חדש? לא. מה שכן, קשרים כאלה מעידים על הצורך של שתי המדינות לחזק את התיאום הביטחוני ביניהם, וגם התיאום הביטחוני בין ישראל לבין הרשות הפלסטינית. וכשמסתכלים על זה והדברים האלה קורים בערב שבו יש פיגוע כאן בישראל,
זה אפילו שבעתיים. אגב, עוד דבר אחד שאמרת, זה אולי לא קשור לעבדאללה באופן אישי, אבל דברים קצת יותר קונקרטיים, זה כל מה שקשור להסכם בין ישראל לבין לבנון. אתמול נפגש ראש המל"ל עם עמוס אוכשטיין, שהוא השליח האמריקני לשיחות הללו, ושמה ניכר שיש ממש התקרבות לקראת הסכם בין ישראל לבין לבנון על העניין, על הגבול הימי, שזה גם כמובן עניין אסטרטגי חשוב מאוד. אוקיי, יניר קוזין, גלי צהל, ערוץ כנסת, תודה רבה. תודה, מזל ובהצלחה. ולצידי יושבים נדב אלימלך שלנו. שלום, מזל. ויובל סגב, הכתב הפוליטי של גלי צהל. שלום. אז נדב יניר מדבר על התפר שבין המדיני לפוליטי. ואני מניחה שהקמפיין של לפיד זה מ-2008, אף ראש ממשלה לא נפגש עם ארדואן, והנה לפיד הוא ראש הממשלה הראשון מאז 2008 שנפגש עם נשיא טורקיה. כן, צריך לומר, זה מפגשים מדיניים מאוד חשובים, אני אתייחס להיבט הפוליטי של העניין הזה. בסוף יש כאן ראש ממשלה, לפיד, שמנסה לייצר לו את התדמית של ראש ממשלה, מגיע למערכת הבחירות הזו כראש ממשלה לראשונה, לא מגיע מלשכת ראש האופוזיציה או מלשכה אחרת, אלא מלשכת ראש הממשלה, והוא מנסה לייצר את התדמית הזאת וכל הזמן עובד. אני מזכיר לך, במשך שנים דיברו על נתניהו במערכות הבחירות שנוסע לאום כדי להגיע לתמונה הזו שהוא עומד שם על הדוכן. הפעם זה יהיה לפיד. לפיד מאוד רוצה את התמונה הזאת, מאוד חשובה לו. היו מאמצים, צריך לומר, בלשכת ראש הממשלה, לנסות לסגור בימים האלו שנמצא בניו יורק, פגישות בשולי העצרת. בהתחלה כמעט ולא היו פגישות, רק בשבוע שעבר התחילו להתקן על הפגישות. ועצם הפגישה הזו, ארדואן, כאמור, יש לה חשיבות מדינתית מאוד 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 חשובה, וכמובן גם בהיבט הפוליטית, מבחינת לפיד, מאז 2008, כמו שאת אומרת. הוא זה שנפגש איתו, זה לא היה, הנה מה שנקרא ליגה אחרת. אגב, חשוב גם להזכיר שלפני 4 שנים הוא אמר, אותו יאיר לפיד, עם אנטישמים כמו ארדואן אסור להתפייס, והנה הוא זה שמוביל את הפיוס נגדו, אבל כן, אמרנו כבר, אבל הנה, הם לא זוכרים לו את זה לרעה. אבל בגדר מה שרואים, כי גם להם יש אינטרסים שלהם, צריך לזכור את זה. אם אנחנו מדברים על קמפיין פוליטי, מי צריך להיות מוטרד מזה יותר? בני גנץ, שהם נלחמים על אותו אלקטורט, או נתניהו? תראה, אני חושב שבני גנץ פחות רלוונטי באירוע הזה, אין מה לעשות. אנחנו רואים את הסקרים של ההתאמה לראשות ממשלה, לפיד ונתניהו נמצאים שם ראש בראש, לפיד מתקרב משבוע לשבוע, ובני גנץ לא נשאר שם בתמונה. אם בני גנץ הגיע לראשות ממשלה, ואכן יש לו סיכוי לא מאוד רע, יש לו סיכוי אולי טוב אפילו מזה של לפיד, זה יהיה בגלל הקונסטלציה הפוליטית, ולא בגלל ההתאמה שלו בעיני חלק גדול בציבור הישראלי, ולכן הקרב פה של לפיד מול גנץ, על הדימוי, על הנראות... אבל הוא כן קרב פנימי בתוך הגוש. הוא קרב פנימי שקיים, אבל בסוף על התחרות על המיצוב כמי נראה ראש ממשלה, או מי מתאים יותר להיות ראש ממשלה, לא כל כך רלוונטית. התחרות היא בין נתניהו ללפיד, אנחנו גם רואים את זה בסקרים, אני לא רואה את גנץ מצמצם פער של 20% ללפיד בהתאמה לראשות ממשלה, ולכן זה באמת יותר מול נתניהו, ומול הניסיון של נתניהו להמשיך להראות שאין עוד מלבדו, שלא יכול להיות מישהו אחר שיוביל את המדינה הזאת, שילך לשמור עלינו באום, ולעשות נאומים כאלה מול כל העולם, כמו שבאמת נאומים... אבל אני כן חייבת להזכיר את הנאום של בנט לפני שנה באום, שהוא עשה לו שירות רע. אני זוכרת שהוא עשה לו שירות רע, שהוא עמד אמנם בבמה המכובדת הזאת, מאחוריו היה קיר השי שהיה רקרק כזה. נכון. אבל הוא עשה איזה קמפיין פוליטי פנימי, אני זוכרת, שרון על רואי פרייס. דיבר לעבר... הוא לא ניצל את הבמה. דיבר לישראלים, הוא דיבר על זה על קורונה. זה היה נורא. אז ברור שגם הסיכון כאן קיים עבור מי שהולך לנאום, כי הוא יכול, בדיוק כמו שהוא יכול להראות שהנה, אני בדיוק כמו נתניהו יכול להיות באום ולהגן עליכם, הוא גם יכול לצאת. זה שלא מצליח להגיע לקרסוליים של נתניהו, לתת נאום לא טוב, נאום לא משכנע, או נאום לא זכיר, באמת כמו שהיה עם הסיפור הזה של בנט, ולכן כמובן שיש כאן סיכון. מי שיכול לדאוג מזה, זה מוצלח, זה יותר נתניהו. המסר הוא בעיקר לאזרחים הישראלים, כל ראש ממשלה שמגיע לשם עושה את זה, בוודאי שיש גם אמירות ומסרים למדינות העולם, אבל בעיקר, במיוחד שאנחנו נמצאים בתקופת מערכת בחירות כלפי הישראלים, וצריך לזכור את העניין הזה. יש דרכים קצת יותר רציניות להעביר מסרים למנהיגי העולם מאשר על בימת האו"ם. בדיוק, ולכן אני אומר שזה בעיקר כלפינו. טוב, הרבה תמונות וצריך לקמפיין. וצריך לומר, לפיד מתמודד כאן עם 2, באמת, באמת. גם עם נתניהו מהצד הזה של ההתאמה, כמו שיובל דיבר עליו, ההתאמה לראשות הממשלה, ומהצד השני, הוא נלחם על קולות בתוך הגוש. הוא לא נלחם על קולות מחוץ לגוש. צריך לצאת מהסרט הזה, כמעט ואין מעבר בין הגושים יותר. אנחנו רואים את זה, אנחנו נראה את זה גם בסקר שאנחנו נפרסם בהם. המשך בערוץ שלנו, זה לא קורה יותר, זה קורה בעיקר מה שקורה בתוך הגוש. אז בואו נדבר על הגוש השני, או מה שיש בין הגושים, זאת אילת שקד. היא באמת, זה קמפיין שהתחילה בזיגזוגים ועברה ושינתה מפלגות, והנה היא מוצאת עצמה עכשיו
ברגע הזה שהיא מבקשת סליחה על הכניסה שלה לממשלת השינוי. בואי נצפה בדברים שהיא אומרת אתמול בהשקת הקמפיין שלה. היום אני מבקשת סליחה מהתומכים שלי, מהקהל האהוב שלי, שליבו נשבר כשהצטרפתי למהלך הקמת הממשלה האחרונה. אני מאמינה שתמצאו בלבכם את המקום לסלוח לי. טוב, איך זה מתקבל? נאום משמעותי אתמול של איילת שקד, נאום חזק. זה לא משמעותי. זהו התדרוכים. מה היה השם? מיליון הלבבות? כן, נאום. רגע, זה לא משמעותי, ביקשה סליחה. אוקיי. די, למה אתם כאלה צעירים? תראי. אתם צעירים וצינים. נכון. צריך לומר, היא מבקשת סליחה, ומה זה מבקשת סליחה? היא מבקשת סליחה מאותם אנשים שנפגעו על המעשה הזה, אבל אמרנו את זה כאן גם בשולחן הזה, מוקדם יותר השבוע. אם הרוח הציונית, השיתוף פעולה של איילת שקד ויועז הנדל, היה עובר את אחוז החסימה, ולא היה מיזם כושל, לא היינו רואים את איילת שקד, ברור. עומדת על הדוכן הזה ומבקשת סליחה מאותם אנשים. איילת שקד, של יאוש. אני מאמין לה, ליבה בימין. תמיד הוא היה בימין, גם כשהיא בממשלה, והיא עדיין נשארת בממשלה כדי לנסות למצב את הממשלה הזאת מימין, כמובן כי יש לזה ערך פוליטי, אבל גם לאורך כל השנה היא הייתה בימין. היא כן מדברת על העניין שהיא גיבתה את יושב ראש המפלגה של נפתלי בנט וכן הלאה, אבל, ועכשיו היא עומדת בראש והיא מחליטה. אבל אם זה היה בסיטואציה אחרת, לא היינו שומעים את הנאום הזה אתמול, וזה משהו שצריך לקחת בחשבון. בסוף יובל, הדבר הכי משמעותי כלפי הימין, זה ממשלת השינוי שקמה. היא בעצם הייתה האירוע הגדול. לא רק של הזמן הזה, זה אירוע היסטורי. נכון. של קולות שנקחו מצד לצד וכו'. ולכן היא באה והיא נשארת בממשלה, ואז היא מדברת שהיא באה בימין. זה איזה דיסוננס. יכול להיות מאוד שהיא תצליח לשכנע עוד 1,000, 2,000, 5,000 איש, אם היא גם תתפטר מהממשלה ותעשה את הצעד הנוסף. האם זה יעביר אותה את אחוז החסימה? כנראה שגם לא. האם זה מסכן אותה להישאר בלי כלום? כן. ואנחנו רואים גם איזושהי התכתשות שלה עם זהבה גלאון יושבת ראש מרץ. אבל זה טוב לשתיהן. לא, לא, ברור. אבל גלאון אומרת לה, את יודעת, אז את מתנצלת על הממשלה, אז תתפטרי, כמו שבאמת הרבה אנשים אומרים. אז היא אומרת, אני לא מוכנה, אני בחלום שלך, זהו, בחלום שלך את היא במשרד הפנים, תחזיק את משרד הפנים. ואני מאמין, כמו שנדב אמר, שלילד שקד יש עקרונות ימניים מוצקים שמלווים אותה בעבודה שלה במשרד הפנים, והיא לא רוצה לוותר עליהם. ברמה הפוליטית, היא הייתה צריכה לעשות גם את הצעד של ההתפטרות וגם את הצעד של החליטה. לפעמים צריך להתפטר. יכול להיות, אגב, כמו שאתה אומר, שזה עוד יגיע, שהיא כל פעם תלך ותסלים ברגע לפני. אני לא חושב שהיא תתפטר יותר. כי אולי היא רוצה להישאר בממשלת מעבר, סבא. זה גם יכול להיות, נכון מאוד. ושוב, גם כדי להראות לציבור הבוחרים שלה, תראו, הנה, אני נמצאת שם. כן, אבל היא רוצה להישאר שרה. הנה, קורה משהו, אני נותנת את הווטו, אני דורשת את הווטו. בוודאי שיש פה את האינטרס האישי, להיות שרה וכן הלאה, אבל יש פה גם את ההיבט של להסתכל פוליטית נוכחת. אוקיי, האמת היא שזה מעניין, אם היא תצליח. אני לא ממהר להספיד את הילד. לא, אני רק רוצה להגיד משהו לזכותה, שהיא בעצם מראה נחישות, והיא עוברת, עכשיו יגידו, מגיע, לא מגיע, לא משנה, היא עוברת רגע מאוד קשה, לא פשוט, והיא נשארת, והיא ממשיכה, והיא עוברת, והיא מנסה, והיא מנסה אני להתחבר. אני לא רואה איזשהו מהלך כזה אחד בודד שהילד שקד יכולה לעשות, שיעביר אותה. גם אני לא, אבל בוא נגיד, כל הכבוד על העקשנות. גם בפוליטיקה צריך להיות עקשן וללכת עם דרך. בוא נעבור ל... אנחנו עכשיו... אנחנו נחזור לחרדים בהמשך, כי גם שם יש כל מיני התפתחויות וניואנסים, אבל אנחנו רוצים עכשיו לדבר על שלושת הקמפיינים שהושקו אתמול במפלגת העבודה, מפלגת הבית היהודי ובבלד, להבין למי מכוונים המסרים ומהי האסטרטגיה התקשורתית שלהן. לשם כך זימנו באמצעות הזום את האסטרטגים, ליאור חורב, שלום, ורוני רימון. שלום רוני. אהלן. אז אנחנו... קודם כל מזל ברכות, ברכות על הספר. תודה, תודה, תודה. אנחנו עוד בטח יהיה על מה לדבר. כן, אני אשמח שהוא יגיע ושכולם יקראו. מצטרף לברכות של ליאור מכל הלב. תודה, תודה רוני. בואו נראה את הקמפיין של מפלגת העבודה. מרב מיכאלי. הייתי הבוקר בבית הספר בליך ברמת גן. ראיתי מקרוב את אותה אלימות, אותה הסתה וגזענות שמאיימות עלינו מאז שאיימו על יצחק רבין. למעשה, מי שהיו אז עשבים שוטים הם היום חברי כנסת.
ואם אנחנו לא ננצח, מה שאני לא מעלה בדעתי שיקרה, הם חלילה יהיו שרים. אנחנו נעשה את זה ככה, כל אחד ייתן ציון, יגיד מי קהל היעד, והאם זה אפקטיבי. אז בוא נתחיל איתך, רוני. הציון שאני נותן לה הוא 8. אני חושב שיחסית לקהל היעד שלה, שהוא קהל יעד שמאלני, האזכור של רצח רבין, והחיבור של המרומז, אני מניח שאולי היא גם ראה את זה אחר כך של בן גביר, לטובת הדבר הזה, הוא הזכור נכון. ולכן, את קהל היעד שלה, זה עשוי לשכנע, ולכן אני נותן לה ציון גבוה. ליאור? הייתי נותן לה ציון 7, ותכף אסביר מדוע רק 7. קהל היעד שלה זה בעיקר למנוע את המשך הזליגה של בוחרות ובוחרי מפלגת העבודה יותר צעירים למחנה הממלכתי של גנץ ואליש עתיד. הקמפיין הזה הוא הקמפיין היחיד שמפלגת העבודה צריכה לעסוק בו, אין לה משהו אחר. היא ממשיכה דרכו של רבין. הבחירות הפעם הן 4 ימים לפני מועד ציון הרצח, יום השנה לרצח. רק שהבעיה היא שהיא לא צריכה להיות דוברת של הקמפיין הזה, זה לא קמפיין של מרב מיכאלי. לא רק צריך לדבר על רבין, צריך להראות את רבין ולתת לרבין להוביל את הקמפיין. זה מה שחשבתי, שהיא שם, בדיוק, שהיא עומדת שם לבד, גם אין מפלגה. יש מרב מיכאלי. ב-96 חיים רמון בחר להחביא את יצחק רבין, כדי שלפרס לא יהיו קביים. אני ממליץ למרב מיכאלי לחבק את רבין, לתת לרבין להוביל, להעלות אותו על שיטי חוצות, והסלוגן הוא מאוד פשוט. הפעם, בראשון לנובמבר, לא סוגרים מעגל עם 4 בנובמבר. טוב, אז יכול להיות שאף אחד לא רוצה לחלוק באיזושהי תהילה, יכול להיות, אבל בוא נמשיך לבלד. בוא נראה קטע. אנחנו נמצאים פה במסיבת העיתונאים הזאת, אחרי כל התרגיל המסריח שהיה, שניסה לחסל את הקול של בלד ואת הקול של סמי אבו שחאדה. והתרגיל הזה מבחינתנו הוא כבר מאחורינו. לצערנו הרב, אנחנו יכולים להבין את לפיד ואת נתניהו הגזענים האלה. אנחנו מכירים אותם, אנחנו מבינים את המנטליות שלהם. לצערנו הרב, חלק מהמפלגות שלנו משתפים אותם פעולה. ועל זה צר לנו מאוד. עכשיו, כמובן שבימים הקרובים כולכם תשמעו את כל מה שכולם ידברו. בלד עובר את אחוז החסימה, מאיפה היא תביא את הקולות? בלד מייצגת את כל החברה הערבית. טוב, רוני, ציון, כן. קהל היעד, והאם זה אפקטיבי? כן, אני חושב שהקהל היעד, זה בכלל, אני חושב שזה נכון מבחינתו. קהל היעד שלו וקהל היעד של הרשימה המשותפת ושל מנסור עבאס הם קהלי יעד שונים. הם, הקהלים שלהם הם קהלים שרוצים שותפות עם היהודים בממשלה ובקואליציה וכדומה, והקהל שלו הוא קהל לאומני, הוא קהל של אנשים שמתנגדים מאוד ליהודים במדינת ישראל, ולכן אני נותן לו פה ציון גבוה, גם כן סוג של 8 בדבר הזה, וכן הוא ירוץ עד הסוף וינסה לקלקל להם כמה שהוא יכול כדי לשמור על העצמאות שלו, ולא להיראות כמי שבעצם משתף פעולה עם המפלגות הערביות האחרות, שהוא בעצם יריב שלהם. ליאור? הייתי נותן לו ציון 4, קהל היעד שלו לא צריך אותו בעברית. כן, הוא לא צריך אותו בעברית, אל קהל היעד שלו מדברים בערבית. זה היה בתחילתו של קמפיין גוואלד, שנועד להפיל את האשמה על זה שהוא רחק מעבר לאחוז החסימה, פעם אחת על רעם ועל המשותפת, ופעם שנייה על לפיד. לא צריך להתרגש, בסופו של דבר, עם כל הכבוד, אם בלד תרצה לעבור את אחוז החסימה, היא תצטרך לשכנע את אזרחי ישראל הערבים בערבית. בעברית זה לא מרשים אף אחד, ואין לו מצביעים שם. תודה. עכשיו נעבור לאיילת שקד, שגם היא, כמו סמי אבו שחאדה, לא מצליחה לטפס מעבר לאחוז החסימה. הראינו קודם קטע של בקשת הסליחה. אני רק אגיד שהרבה פוליטיקאים, לא מעט פוליטיקאים בעבר, השתמשו בכלי הזה. הכי זכור זה כמובן אהוד ברק. אז בואו נתחבר לזה מפה, רוני. איילת שקד באמת משתמשת באיזה נשק שאולי יכול לחלץ אותה ממשהו. גם נתניהו, כשעשה את הקאמבק שלו, אחרי שהוא הפסיד את ראשות הממשלה, כמה שנים אחרי זה, אמר, אני נתניהו אחר, אוקיי?
ובהחלט אהוד ברק עשה את זה בעבר. אני חושב שהמילה סליחה במקרה של הילד שקד היא מילה גדולה מדי. אני חושב שהיא הייתה צריכה להגיד טעיתי, זה מספיק טוב. אני חושב שהמילה סליחה היא מילה עם אמינות לא כל כך גבוהה בדרך כלל, זה צריך להיות באמת מקרה מאוד מאוד יוצא דופן. אני חושב שאם היא הייתה אומרת טעיתי, היו מאמינים לה יותר מאשר אם היא אומרת אני מבקשת רוני, סליחה. אמרה בשבוע שעבר שהיא טעתה, ולכן השבוע הגיעה הסליחה. יכול להיות, אבל אתה יודע מה? זאת אומרת שיש פה התפתחות. אני לא, אני אגיד לך משהו, וכל מי שמבין בקמפיינים יודע שאתה יכול לקחת את אותו מסר ולחזור עליו הרבה מאוד פעמים, לא חייבים וריאציות חדשות, אני חושב שצריך לחזור על זה, טעיתי, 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 כדי שיעמידו לה. ועוד דבר אחד שהיא צריכה לעשות, לפי דעתי, והיא לא אמרה את זה, והיא אמרה את זה בצורה לא טובה, להניח בפגושת העיתונות, שהיא תלך עם ביבי מסוג של חוסר ברירה כזה, במקום להגיד, וואלה, אני חלק ממחנה הימין, אני אלך עם נתניהו. רוני, אנחנו קצרים קצת בזמן, אז תן ציון ונעבור לסיכום קצר של ליאור. שש. שש, אוקיי, ליאור. אתה היום קטלני, אז אני... אז ככה לא מבקשים סליחה, ככה לא מאמינים לסליחה. אני חושב שלא היה בישראל קמפיין התבזות יותר גדול, חוץ מהדר מוכתר והתחרות בין השתיים, שקד ומוכתר קשה ביותר. והתחילה, כפי שאמר כתבכם, התחילה בטעיתי, עכשיו היא אמרה סליחה, בשבוע הבא נראה חטאתי, אביתי ופשעתי עם מכות על החזה. בדיחה שכמו, אני לא זוכר כבר הרבה שנים בפוליטיקה הישראלית. ציון? לסיום? יש ציון? נכשל. וואו, טוב. רוני רימון, ליאור חורב, תודה רבה על הדברים האלה. חג שמח, אם לא נתראה עד אז. שנה טובה. שנה טובה. חוזרת אליכם. אנחנו עדינים עם הילד שקד. סתם אתה אומר שאנחנו צינים ורעים. כן, היינו עדינים. לא, כי פרגנו על זה, על הנחישות. האמת, אני מעריכה נחישות. כן, אני מעריך את זה מאוד, אני חייב לציין. אני גם מעריכה נחישות. כי אני לא חושבת שיש לה לאן להגיע. לעבור את מה שהיא עוברת בימים האלו, לטוב, לרע, בסוף היא עומדת איזה איתן. כן, וגם ברגע האחרון יכול להיות שהיא תפרוש. זה לא סגור. יהיה לחץ מאוד מסיבי עליה. אין ספק אם לא תעבור את הסימה. אבל היא יכולה, זה לא משנה. אם זה שלושה... בסביבה שמדברים על זה שהם צריכים סקר אחד, סקר אחד שיעביר אותם כרגע הסימה, וכרגע... אולי הקולות של הדר מוכתר יעלו אותה. גם זה לא קורה. שהיא מאבדת. בואו נמשיך הלאה, נראה מה קורה אצל המפלגות החרדיות. דברים שאומר גפני על ליברמן ויאיר לפיד. בואו נצפה. לפיד והולך לארוחה בבית עם שר החוץ של איחוד האמירויות, והוא לוקח אותו למסעדת טרפה. שלא לדבר על כל הדיבורים שלו, על כל הדברים האלה, והוא מבקש מאיתנו שנהיה שותפים, שנהיה איתו ביחד. הוא מדבר על זה והוא אומר את זה. ואותו דבר, לא צריך להגיד, הליברמן הזה, איווט ליברמן, שעיזים בכל מיני דרכים לדבר איתנו, שאנחנו נלך איתם, ומעליב הבקשה הזו, מעליב הדיבור הזה, כאילו שאנחנו אין לנו אידיאולוגיה, כאילו שאנחנו אין לנו מצע, כאילו שאנחנו אין לנו דרך, כאילו שאנחנו, זה לא מעניין מה שהם עושים. זה פתיחת מטה הבחירות נדב בירושלים הבוקר. שמת לי מי נהדר מההתקפה הזו? היה מיכאלי. גפני תוקף את מיכאלי. גנץ, את לפיד. גנץ, הוא לא תוקף את גנץ. ליברמן, הוא לא תוקף את גנץ. מה זה המשחק הזה? זו שאלה טובה, למה הוא לא תוקף את גנץ, ואולי הוא באמת מעריך שגנץ לא שותף לפגיעה בערכי היהדות, וגנץ אחרת, יכול להיות, יכול להיות שלא. אורי מקלב מדבר גם באותו אירוע, ומדבר על כך שהם הביאו 8 מנדטים, באמת צריך לומר מרחיק לכת, ככל אנחנו רואים בסקרים שהם עומדים על 6 מנדטים וכן הלאה, לאור הקרב עם בן גביר, אבל יהדות התורה מתחילה להבין ולשנס מותניים, שהנה התחילה מערכת הבחירות. אבל הם גם, אני חושבת שהסיפור שהוא לא מזכיר את גנץ, כי הוא באיזשהו משחק של מאזן אימה גם עם נתניהו, והוא רוצה להראות שיש לו אופציות. קצר שלך... נכון, וגם צריכים להגיד עוד אירוע על נתניהו וגפני. נתניהו אמור היה לסייר בבני ברק, מחר אם אני לא טועה, ביטל את הסיור הזה. בין השאר בלחץ, מידיע בלחץ של גפני, על אנשים בלשכה שלו. כבר כמה ימים השיח שם מתנהל גם בתוך הלשכה,
איך עושים בתוך בני ברק במרכז העיר, בפרדס כץ, בזה למצוא את האיזונים, בסופו של דבר מבטלים לגמרי את הביקור הזה שלו בבני ברק, בין השאר, לא רק, אבל בין השאר גם בגלל הלחץ. זהו, בקצרה עכשיו יש לנו את הליכוד גם, שם עולה קמפיין שפניו אל הציונות הדתית, אבל הוא בעייתי מבחינת הליכוד פנימה, בואו נראה את הכרזה. בואו נראה את הכרזה. כן, זה יופע, כן, צריך לומר, בעלוני השבת ועלוני החג. יש לנו את זה? נראה את זה בסוף השבוע הקרוב. למעשה, הליכוד מתחיל להרחיב, אולי אם את רוצה לשנות את המפה הפוליטית בישראל, רצון לכנס, אנחנו רואים את זה, שותפים לדרך, נאמנים למחנה הלאומי, רוצים בליכוד לבנות מחנה לאומי, מחנה של הציונות הדתית, לומר, מספיק עם המפלגות מהצד, עם אותו מפלגת מבדל שלו, מי אין שם? ומבזבזים קולות. אלו, תראי ממוצג שם, השריונים החדשים, גם שיקלי, שהוא כמובן לא אדם דתי, אבל מי שלא נמצא שם, האנשים הדתיים שכבר קיימים. פוקרי. שלמה קרי, חובש הכיפה, מציאות הדתית, יובל, יולי אדלשטיין, סליחה, שלא נמצאים שם. טוב, זה ברור, אבל יש כאן מסר לליכוד, ונאמר עוד מילה, ממש בשעה הזו, סיעת הליכוד מתכנסת לישיבה ראשונה, צריך לומר, להרמת כוסית, חברי הסיעה מגיעים. איפה זה יקרה? זה קורה ממש עכשיו, גם דוד ביטן בתל אביב. גם דוד ביטן נמצא שם יחד עם נתניהו, וכבר מופצות התמונות. עשו לך כנראה... אגב, נתניהו אמר במזכירות ליכוד שבוע שעבר, אחרי השריונים, אנחנו בבחירות האלה לא הולכים על הראש של השותפים שלנו, לא שותים. בסדר. מי זה אנחנו? רגע, מי זה אנחנו? גם אם זה מכוון יותר לאילת שקד מאשר לבצלאל סמוטריץ', ברור שגם משם... טוב, אנחנו רוצים עכשיו לדבר על מה קורה בעוצמה יהודית. אתמול פורסם בחדשות 13 סרטון שבו נשמע אלמוג כהן, מספר 3 במפלגה, מודה לכאורה שהיושב ראש איתמר בן גביר לא באמת התמתן, והוא אוחז עדיין בהשקפת עולם ימנית קיצונית. בואו נראה תחילה קטע מהסרטון. אתה יודע מה זה סוס טרויאני? מה הם עשו? עשו להם קטע, הם החליפו להם סוס. כאילו זה קורבן, אצלם בעזרים, סוג של עוד כבוד, שיברך את המסע שלהם בדרך. תחזור, לברוח, חסדנו, פרקו. כל הסוס הזה ימלא בלוחמים. ומי שלא מבין את זה, הוא הבעיה, לא אנחנו הבעיה. שלום לצביקה פוגל, תת אלוף במילואים וחבר מפלגת עוצמה יהודית, מספר 10, אם אני לא טועה. מספר 5 בעוצמה יהודית, מספר 10 ברשימה הכללית, כן. אבל ריאלי, ריאלי, ריאלי. אני לא יודע אם זה ריאלי, את יודעת, אני עוד רואה את הדוב, אני עוד רץ אחריו. עוד לא צדתי אותו, אז אני לא ממהר. אז מה שראינו אתמול... אני חייב לומר לכם משהו להתייחס לזה, בהחלט. אני לא אברח מזה, מזל. אני, כשהחלטתי שאני עוזב את הקורסה המאוד נוחה של הפרשן הביטחוני ומצטרף לפוליטיקה, וחיפשתי את הבית המתאים לי, שוחחתי הרבה מאוד שעות והרבה מאוד מפגשים עם איתמר כדי להבין בדיוק לאן אני הולך ולמי אני הופך להיות שותף. לי אין שום ספק שאיתמר שלפני 30 שנה זה לא איתמר של היום. אותו ילד בן 17-19 שנסחף ומתלהב והיום יודע להודות שזאת הייתה טעות ושלא כל מה שהוא אמר אז היה בדיוק דבר שהוא יכול לקבל אותו היום. זה איש אחר. אבל אולי הוא עובד עליך, לא נעים לי להגיד, אבל אולי גם עליך הוא עובד, והוא רצה לקרב אותך אליו, אל המפלגה שלו, וסיפר... אם את לא סומכת על היכולת שלי... אני רוצה לי, אני רוצה לסמוך, אבל... אז גם אני רוצה להאמין... אספת מודיעין? מה זה לאסוף מודיעין? לאסוף מודיעין, ללמוד, לדעת מול מי אני יושב. עם מי אני מדבר. אז תן לי אינדיקציה מה שכנע אותך. ושאלתי כל השאלות הקשות שאתם שואלים, כי נוכחתי לדעת שהוא אוהב את ארץ ישראל לא פחות ממני. יש לנו שפה משותפת בכל הדרך שבה אנחנו חושבים שצריך לנקוט בעתיד כדי להבטיח את קיומו של העם היהודי בארץ ישראל, שזאת השורה הראשונה בהכרזת העצמאות, ושגם בנושאים היהודיים, לכאורה איש חילוני כמוני, מצליח לקבל את הכללים של עוצמה יהודית, היה לי קל מאוד, כמעט ולא מצאנו נקודות חיכוך, וגם במקומות שבהם היה לנו ויכוח, מצאנו את הדרך להתפשר. אני מאמין שאיתמר שאני הכרתי, זה האיתמר שאנחנו מגלים היום לציבור, ולא מה שהיה לפני 30 שנה. ואז מה זה הדברים שאלמו כהן אומר? מה, הוא לא מכיר את איתמר? הוא לא ישב איתו שעות? אני חושב שכשאתה מנסה לשכנע אנשים להצטרף או לקחת חלק במאבק שאנחנו עושים כעוצמה יהודית, אז לפעמים אתה מחבר דברים אחרים
אני לא הייתי לוקח את זה ברצינות, דיברתי עם אלמוג אתמול, נפגשנו גם אנחנו בהרמת כוסית של עוצמה יהודית, אין לי שום ספק שהוא מבין שלא זאת הדרך שבה הוא היה צריך להתבטא, והאמונה ששנינו הולכים אחרי מנהיג שקוראים לו איתמר בן גביר, היא באמונה שלמה שמה שראינו זה מה שראינו. אוקיי, האמת שאתה נשמע לי, זאת אומרת שאתה שקט במהלך, מרגיש שקט פנימי במהלך שבחרת, ואתה גם קורא לי איתמר בן גביר מנהיג, אז אני מניחה שעשית, אני מקווה שעשית את הבדיקות. כן, כי אני לא בוחן אותו לפי הדרגות הצבאיות והשירות הצבאי, כמו שחלק מהאנשים מנסים לנגח אותי, איך תת-אלוף הולך אחרי איתמר בן גביר? אני לא הולך אחרי דרגות, אני הולך אחרי מנהיגות, אני הולך אחרי אידיאולוגיה. תת-אלוף אוגל, אפשר שאלה מחוץ ל... זה מה שמצאתי בבית בעוצמה יהודית, וזה מה שאני הולך יחד איתו כשותף. שאלה מחוץ לאירוע, אז ראיתי איזה קטע שלך שפורסם בימים האחרונים, שבו אתה תומך גם בסיכולים ממוקדים מול מחבלים אזרחי ישראל, זאת אומרת, ערבים עם תעודת זהות כחולה. א', האם אתה עדיין מאמין בפרקטיקה הזאת, וב', איך מבצעים את זה? מה, כטב"מים מעל חיפה שמשגרים טילים מדויקים לחלונות באמצע העיר? בואו נשים את הדברים על דיוקם, בסדר? כדי שבאמת יהיה סדר בדברים. אני, מבין כל המועמדים האחרים בכנסת ישראל, הייתי ראש מועצה ממונה של יישוב ערבי, שדאג להם יותר מכולם. זאת אומרת, אני יודע לעשות את ההפרדה בין ערבים שרוצים להיות חלק ממדינת ישראל ומכירים בזכות קיומה, לבין אלה שמחזיקים נשק בלתי חוקי בבית ומוציאים אותו כנגד היהודים. ואותם אנחנו מסכלים בלי משפט. ואני יודע לבוא ולומר בצורה שאינה משמעת שתי פנים, שמי שמחזיק נשק בלתי חוקי בבית ומפעיל אותו כנגד יהודים ולא מכיר בזכותה של מדינת ישראל להתקיים כאן, כן צריך להפעיל נגדו הכל, כולל נשק, כולל סיכון, לחסל בלי משפט מישהו בגלל שהוא מחזיק נשק לא חוקי. אזרח ישראל. לא שמעת? מה? לחסל מישהו בלי משפט בגלל שהוא מחזיק נשק לא חוקי, אזרח ישראל. לא, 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 זה אתה אומר. לא, אז איפה הקו עובר? תקשיב טוב למה שאני אומר. אז תקשיב טוב למה שאני אומר. מי שמחזיק נשק בלתי חוקי ומשתמש בו כנגד אוכלוסייה יהודית ולא מאמין בזכות קיומה של מדינת ישראל, ורוצה להקים על חורבותיה של מדינת ישראל מדינה איסלאמית, כדור בראש או גירוש. אוקיי. אחד מהשניים. מה טוב. לא הייתי ברור? אנחנו נסיים, נסתפק בדברים האלה. תת אלוף צביקה פוגל, מספר 10 בציונות הדתית ו5 בעוצמה יהודית. תודה רבה לך. תודה לך, מזל. רק בשורות טובות, ואם לא ניפגש עד אז, שנה טובה. שנה טובה, לוואי. חוזרת אליכם, הציון משפט... הציון הזה שמספר 5, לא הבנתי, הוא מספר 10, יקבלו 10, כן. יכנס לכנסת, יקבלו להיכנס. נכון, אבל זה ריאלי. כן, זה ריאלי לגמרי, כשאנחנו מסתכלים על הסקרים, הציונות הדתית עוברת את 10 המנדטים, צריך לפוגל, צפוי להיות חבר. טוב, נדב אלימלך, יובל סגב, תודה רבה לכם, ועכשיו אני אומרת שלום לרוני תורן. היי. הדברים החדשים שקרו פה, שלא הזכרנו, והכי מעניינים. כן, אז אני אתחיל במה שקרה בבוקר, אני פתחתי את הטוויטר, מזל, והיה שם קרב חתולות מדהים. חתולות? בדיוק, בין זהבה גלון לילד שקד. זה מתחיל אחרי שהילד שקד התנצלה על כך שהיא לקחה חלק מהממשלה הזאת, וזה מתחיל בציוץ הבא של זהבה גלון, שבו היא כותבת לה, אז תתפטרי. ומכאן העניינים מתחילים להתחמם, מה שמוביל לציוץ הבא, שבו הילד שקד מחזירה לה וכותבת, היית מתה לשים את הידיים שלך על משרד הפנים, לא יקרה. ומכאן כמובן שזה ממשיך לציוץ של זהבה גלון, הנה אפשר לראות אותו, שהיא כותבת, היית מתה לשים ידיים על אחוז החסימה, לא יקרה. שזה עוקצני ושנון להפליא, אני כאילו... זה היה מתחת לחגורה, מה שנקרא. ונמשיך, זה זהב, כן, זה ממש כן. שנון. ונמשיך לאירועים מסמכים יותר. אליאב זוהר זכה בכוכב הבא, הבן של מיקי זוהר. בואי נראה את רגע הזכייה הזה. הכוכב הבא של ישראל הוא... אליאב! שיעניקו לו אין סוף אפשרויות להזליק את הקריירה.
כן, זה, האמת שזה ממש ריגש אותי. כן, זה, זה מרגש גם לראות כן. כאילו פוליטיקאי כזה במעמד... לא, התרגשתי בשביל כן, אליאב. כן, ממש. והוא גם, מיקי זוהר גם מצייץ על כך, זה אפשר להיות הציוץ. גאה בך אליאב שלי, ריגשת מדינה שלמה. זהו, זה הסיפור של אליאב, ומזל טוב. ונמשיך לקמפיין שהיה אתמול, השקת קמפיין של מפלגת העבודה. בואי נראה איזה רגע קטן משם שהם שרו את התקווה. כן, ברשתות זה עורר מאומה, בעיקר בגלל ש... מה עורר מאומה? שאבתיסאם מראענה היא כאילו קצת מאחורה, כנראה שהחביאו אותה כי היא לא רצתה לשיר. היא לא שרה. לא, היא לא שרה, וזה בסדר. בסדר, אי אפשר להכריח לשיר. אבל הסיפור הזה שהיא התחבאה ככה מאחורה. ולסיום, אחד הדברים המרגשים ביותר, הדר מוכתר מקבלת חיקוי בארץ נהדרת, שחיכיתי לו מאוד. בואי נראה טעימה קטנה מהדבר הזה. כשמירות ארץ נהדרת, אצלי בדירה, שאין לי, ביזיון! זהו, מזל. אני כאילו מחכה ממש לראות החיקוי, ממש. גם אני? כן. טוב, הוא... טוב, אפשר לחשוב כבר איך זה יראה. היא את שלה עשתה, יוכל לראות בסיק. נכון. רוני תורן, תודה רבה, תחזרי אלינו, נכון? אני אחזור תכף עם החידות. עם פינתנו. הקטע מומחה. חוזרים לבחירות עצמן, 41 ימים לפני הבחירות, המפלגות השונות מפרסמות לא מעט סרטוני קמפיין ברשתות החברתיות, ועד כמה הן מצליחות להעביר את המסר, זו השאלה שמעניינת אותנו כרגע, לאיזה קהל יעד של מצביעים פוטנציאליים המסרים האלה מגיעים. לשם כך, הזמנו לכאן את דוקטור עטרה ארגה, סליחה, עתד, ארגה עתד, מרצה וחוקרת בתקשורת אסטרטגית ושכנוע באוניברסיטת רייכמן. שלום ארגה. שלום אזן. אז בואי נתחיל עם הליכוד. בואו נראה. או, ביבי, תראה איזה סחורה יפה, סחורה ישראלית. יש לך משק? יש לי משק, אני מגדל בטטות, תפוחי אדמה, אני מגדל בוטנים. ומה קורה? המדינה מקשה עלינו, מרעילים לנו את מחירי המים, את מחירי הסולר, העובדים עולים לנו הרבה כסף. במה אתה יכול לעזור לנו? הממשלה הזאת עשתה סלט יקר ומבולבל. עכשיו אני רוצה להגיד לך איך אנחנו פותרים את זה. קודם כל, אני מאמין בתחרות, אני מאמין בשוק חופשי. אז הם רוצים לפתוח ליבוא, אין לי בעיה. אין לנו בעיה גם לשוק חופשי. נכון, אבל אני רוצה שאתה יכול להתחרות. כלומר, המדיניות שלי היא גם להוריד את המחירים של הפירות והירקות, וגם לשמור על החקלאי. אפקטיבי? אני חושבת שאפקטיבי במובן הזה שזה כן נוגע בנושא של יוקר המחיה. אנחנו רואים שזה כן נושא שמעניין את הציבור הישראלי. יחד עם זאת, וזה אפקטיבי גם בעוד מובן, ביבי ממשיך את המסר שהוא גם, אנחנו רואים אותו אצלו במסרים אחרים, אני עובד למענכם, אני פועל למענכם, בהחלט מסרים שמדברים לקהל שלו. יחד עם זאת, אנחנו צריכים לזכור שעד כמה שזה מעניין את הציבור הישראלי, יוקר המחיה והנושא הכלכלי, זה כנראה לא יהיה הנושא שיכריע את הבחירות. אבל הקהל של נתניהו לא בהכרח קהל עני. הוא לא בהכרח קהל עני, אבל יחד עם זאת, יש כאן עדיין את אותה אמירה, אם אנחנו רוצים לפנות לכמה קהלים, אותה אמירה שאומרת... מה, זה משהו עממי כזה? הוא בסופר, הוא עם היום? בדיוק, הוא משהו עממי, הוא בסופר, זה קצת מתחבר לנושא הזה של ביבי בא, ואני יורד לעם, ואני עובד למען העם. זה קצת מתחבר גם לסדרת הסרטונים והמסרים האחרים שלו שראינו שהוא מפיק בקמפיין הבחירות הזה, וזה לגמרי משתלב עם זה. טוב, בוא נעבור לשתית. אנחנו במפלגת עוצמה גברית מתחייבים להחליט בשבילך בכל נושא. ביטחון, כלכלה, אפילו על הגוף שלך. אנחנו נחליט בשבילך אם תוכלי להפסיק את ההיריון או לא. כמו באמריקה, נסדר לך פטור מצהל, כי מה לך ולזה? נדאג שתרוויחי כמו גבר, שעובד בעבודה של אישה. מפלגת עוצמה גברית, הכוח שלנו להחליט עלייך. מה זה? טוב, זה מרגיש כאילו יש עתיד או יאיר לפיד החליט להתחפש אולי מרב מיכאלי, לקדם את האג'נדה המגדרית, או במקרה הזה...
אבל למה הוא צריך את זה? יש פה כנראה שני היבטים. יכול להיות שיש פה איזושהי הסתכלות על המצביעים של מרב מיכאלי, שקצת ככה מתלבטים בינו ובינה. זה בדיוק, אבל זה קצת מסוכן פה, הוא משחק פה באש. הוא משחק באש בתוך הגוש שלו ובתוך המחנה, וזה כנראה איזושהי פזילה, אבל עדיין לדבר על הטיקט הזה של דת ומדינה, מבלי באמת להתנגש בזה חזיתית, אלא לדבר על זה במונחים של שוויון ושוויון מגדרי, מסר יותר רך. אוקיי, בואו נעבור למחנה הממלכתי. עכשיו אני רוצה להגיד לך מה... למוטט את שלטון החמאס. בנימין נתניהו הבטיח, אבל ב-12 שנים לא עשה כלום. מעזה שוגרו 1,100 רקטות ופצצות מרגמה. טוב, נו, העיקר שהוא הפסיק להעביר להם כסף, לא? מזהה בדיחה, נתניהו העביר לחמאס מזוודות דולרים במזומן. אלה מזוודות הכסף שהעביר היום השליח הקטרי עם 15 מיליון דולר במזומן. וואלה, אז לפחות הוא הצביע נגד ההתנתקות. לא, ממש לא. נתניהו הצביע בעד ההתנתקות. בנימין נתניהו, בעד. אז מה עושים, סירי? טוב, למה שם זה החוצה בעצם? זה בעצם, בדיוק, לגמרי. זה החוצה, אנחנו רואים מתחילת הדרך שגנץ מכוון לנתניהו, הוא אמר את זה גם, זה הייתה הסיסמה שקיטה, הוא יצא לדרך, זהו אני. מה הוא מכוון? למצביעי ימין? כי בעצם הוא אומר, הוא לא ימין. מה, אני ימין? בדיוק. גנץ ימין? בדיוק. מה איזה נקוד? יש לו כנראה כאן איזושהי, זה בעצם הנטייה למצב, לנסות אולי ולמצב את המסר ככה. אגב, מאוד מעניין לראות, שבניגוד לקמפיינים הבחירות, שאולי היו בעבר, שהיו ככה נורא מושקעים, המהירות שבה הם מעלים תגובה אחד על השני, זאת אומרת, במיוחד גנץ, ביחס לקמפיין של נתניהו. לעולם הדיגיטלי מאפשר את זה. מאפשר את זה, את השיח הדיגיטלי, את המענה, ביבי כן ככה, לא ככה, כך עושים את זה, לא עושים את זה. אז מה, נו, אני מדור שישבנו, חיכינו לתשדירי הבחירות, ובעיתונים למחרת אמרו אם זה הצליח או לא הצליח, נכון? לגמרי. והיום הכל באמת מהיר. אתה לא זוכר את המסר של אתמול. אתה לא זוכר את המסר של אתמול, והמטרה היא לנסות ולייצר רעש תקשורתי. וגם אתה יכול לשנות נורא מהר אסטרטגיה. לגמרי, לגמרי. הם משנים אסטרטגיה ורוצים גם מן הסתם למנף את זה לרעש תקשורתי שידבר על הקמפיין. אז זה עונה בכל החזית או לצרכים האלה. טוב, בואו נראה מה קורה בש"ס. עכשיו, כולם כבר יודעים שיאיר לפיד הוא גזען. איך יודעים שהוא גזען? אם הוא כותב כמו גזען, הוא מדבר כמו גזען, אז הוא גזען. אבל אל תדאג לפיד, אנחנו הספרדים יהודים גאים. אנחנו לא באמת מתרגשים מהגזענות שלך. אני, אריה מכלוף דרעי, מבטיח לך באופן אישי. אחרי הבחירות, אנחנו נשקם אותך. טוב, זה קל מקהל היד, לא? זה קל מקהל היד. אני חושבת שיש פה גם איזה חוב ישן של דרי ללפיד בזמנו, עימות הטלוויזיוני שהיה ביניהם, אז מה שנקרא סגירת מעגל. אבל צריך לדעת את כל ההיסטוריה הזאת, מי שלא יודע את זה. מי שלא יודע את זה יושב על השיח הדתי, השיח שאנחנו מכירים אותו, מפלגה ספרדית, לא ספרדית. זה די קל למי אנחנו מדברים, מי אנחנו מעבירים. רוצה לדרג? מי מבין כולם זוכה אצלך לאפקטיביות הכי גבוהה? אני חושבת שנתניהו זוכה לאפקטיביות הכי גבוהה. אגב, גם במחקרי רשת שאנחנו עושים, ההתנהגות של גולשים, אנחנו רואים את זה בצורה חד משמעית, גם נתניהו זוכה לאהדה ולשיח דיגיטלי מאוד ער, ואני אתן פה ככה עוד התייחסות למה שאנחנו מוצאים במחקר דיגיטל. אמנם לא ראינו את הסרטונים שלו, אבל גם סמוטריץ' וגם בן גביר עושים איזשהו איגוף דיגיטלי לנתניהו. וואו, מעניין. ממש, והצמיחה שלהם בדיגיטל היא משמעותית. דוקטור ארגה עתד, תודה רבה שבאת לפה. מעניין. תודה. ועכשיו אנחנו לפאנל הפוליטי שלנו להיום. קודם נאמר שלום ליוסי דודוב. מגיש ברדיו גלי ישראל, מה שלומך? מה קורה? מזל טוב. באת הקרבי, תודה. למה? באתי רגוע היום, באתי בטוב. לא, אני מזעת, כן. מזעת הקרבי. מזל טוב על הספר. תודה, תודה. ותודה. ושלום גם לגיל ביילין. הלאה. מפלגת העבודה, מה שלומך? בסדר גמור, באמת ראיתי על הספר עכשיו, כל הכבוד לך. תודה. אני מחכה לקרוא אותו. אני מחכה שתקראו. נדבר על זה. תגיד לי. בבית הדפוס שהוא יצא. כן. מה אתה אומר על מרב מיכאלי אתמול? הרי ראינו קודם את הקטע מה... שמי, היו שם כאלה אנרגיות מטורפות, שזה שהיא אומרת שהם הולכים, שמפלגת העבודה יהיו הפתעת הבחירות, זה בהחלט יכול לקרות לפי אתמול.
היה שם באמת אנרגיות שהרבה זמן לא היו, הרבה שנים לא היו במפלגת העבודה. אבל באופן יחסי כמובן, במפלגת העבודה. לא, היו באמת, מה, הצלחה? הוא היה שם. 10 מנדטים זה בסדר? אוקיי. הוא בא מלחמתי היום, היום הוא בא מלחמתי. בא, כן, אמרתי לך. ראית. לא, אבל... לא ראיתי אותו לפני היום. לא, זה היה מתבקש, אנרגיות מטורפות, מפלגת העבודה, כמה, מה? לא, תשמע, לפני שנה וחצי הם היו, הסקרים הראו אפס. נכון. שרה מנדטית, זה יפה. טוב, בוא נדבר על האוכל הלא כשר, והפוליטיקאים שלנו, ועל מי זה משפיע. יאיר לפיד אוכל לא כשר. אין לנו את זה, אבל אנחנו נדבר על זה. יאיר לפיד אוכל לא כשר, ואז אני אאתגר אותך, גם נתניהו אוכל לא כשר. בהמשך, אז... אז למה לנתניהו... זה מה שבאתי לומר, בהמשך את מתכוונת מן הסתם לאייטם שפרסם מיכאל שמש אצל הקולגות שלנו בערוץ 11, נכון? אתמול. בחיית. אני לא חשוד כמי שמגן על לפיד, או שלפיד הוא כוס התה שלי, וגם אם נתניהו היה אוכל רק כשר ושותה רק ממעיינות שפת, זה עדיין לא היה אייטם. אכפת, מה אתם מתערבים לו בצלחת? שאוכל מה שהוא רוצה. אוקיי, וואו. אה, וואו, לא, באמת. לא, התחלה, מה קורה? לא, אז אני אעיר את זה באור אחר. אני אשאל את השאלה, מי שילם? חבר'ה, הוא שילם מכספו הפרטי על האירוע. על האוכל הלא כשר. על הארוחה, במסעדה, הוא שילם. אתה רואה, אתה גם הוא שילם וגם מהארנק של עצמו. אני לא בדקתי אפילו מי שילם על זה. אם הוא שילם על זה מכיסו, יפה, נחמד. אגב, הוא לא היה צריך לשלם מכיסו. מדובר בפגישה רשמית, או לא רשמית, לפחות פגישה שתצא מן התועלת לטובת המדינה. הוא נפגש במסגרת יחסי החוץ. אני לא זוכר עם מי הוא נפגש, סליחה. עם שר החוץ אמירתי. יכול להיות. הוא לא היה צריך לשלם על זה מכיסו. זה לא מראה נדיבותו משהו. טוב, אבל כן, ננסה רגע לסגור את זה, כי בעבר, דווקא אתה זוכר גם עם אביך שהשר מטעם מפלגת העבודה, כן הייתה יותר רגישות, נכון? לא לטוס בשבת, לא לאכול אוכל לא כשר, לא להוציא את העיניים, נכון? כן, כאילו טועה. ראש ממשלה אמור כן, כשהוא מזמין, פרס, רבי, הם שמור. כן, היו כל מיני דברים, היה משכן שעבר שהפיל ממשלה, נכון. הצופים שלנו זוכרים, אבל כן, מראש ממשלה כן אפשר לצפות שבארוחה כזאת רשמית עם שר חוץ, הוא כן ישים לב לזה שזאת... ממש התהפכו פה היוצרות. לגמרי התהפכו, כן. אני חובש הכיפה גם, מעבר לדעה הפוליטית. אני לא יודעת, אז כן צריך לחבל. לא, אני יודע, עכשיו אנחנו נטריל אותך. כן, בגלל שנתניהו שלא כשר, אז אתה... לא בגלל זה, באמת שלא בגלל זה, לא אכפת לי. לא, שיוכל מה שהוא רוצה. אוקיי, טוב. אבל שישלם. אתם יודעים מה קרה היום? הסתיימה סוף סוף עדותה של הדס קליין. היא הפתעה אותנו כמה שבועות, פרנסה את הטוויטר ואת הרשתות החברתיות. כמה חודשים, אגב, וזה היה סך הכל 15 ימים של עדות, אבל זה התפרס על... נכון, זה כזה ארוך. שנים מחיינו. כל תוכנית ריאליטי טובה. אוקיי, אז בואו נסכם את זה, כי הדס קליין בעצם אומרת שהיא עברה תקופה מאוד מאוד קשה, יוסי, היא הכפשות ברשתות החברתיות, ואני באמת טועה מה היה פה, זה כבר הכל מתערבב, העניין המשפטי והעניין התקשורתי, ואתה כבר לא יודע... אם יש כזה עניין משפטי, אני חושב ש... אם אנחנו מנסים לזקק את כל העניין המשפטי, מה השורה התחתונה? טוב, אני לא מומחה למשפט, אולי... קצת יותר חזק ממני בזה. אני הבנתי הדבר היחיד, ובאמת, ביקר לי שלא בגלל שזה ביבי, אם תרצי על אותו קו של האייטם הקודם, זה משפט שאת צריך להתנהל אצל גיא פינס, ולא בבית משפט מכובד, זה בזבוז זמן, לא יצא מזה כלום. אנחנו יודעים הרי שלא יצא מזה כלום. לא ירשיעו את נתניהו פה על שום דבר. 90% והשמחניות, לא? 90% מהעדויות שם בכלל עוסקות בשרה נתניהו, וגם על שרה נתניהו שהיא לא נאשמת בתיק, כן? גם אם הייתה נאשמת, לא היו מרשים אותה בשום דבר. גם שימון פרס קיבל מתנות, גם משה דיין קיבל מתנות. די, בחיית. טוב. אגב, זה שאחרים קיבלו, זה לא אומר שזה בסדר, ובאמת קיבלו מתנות, וזה באמת לא בסדר, אבל דווקא פה, בתיק הזה... ממה אתה יוצא מהסיפור של הדס קליין? כי היה באמת, אני כן יכולה להתחבר לדבר אחד, היה שם, היה עניינים משפטיים כמובן, והיא נתנה את העדות שלה, אבל היה גם הרבה מסביב. היו הרבה דברים שהיא אמרה, שלא היה להם קשר למשפט, כל מיני שר הצעקה, שר הלא צעקה, נוני מוזס, לא נוני מוזס, שאין להם איזה... בסדר, זה כל הסיפור מסביב. משפטי את שאלת, אז אני לא עורך דין, אבל ממה שאני שמעתי, דווקא התיק הזה הוא תיק הכי ברור, יש התחלה, אמצע וסוף,
יש פה, זה פחות נתון לפרשנות, זה שרה ככה ושרה ככה, זה בסדר. זה משפיע על דעתך, על דעת אני חושב שהגענו למקום שזה לא משפיע. אני חושב שכל הסיפור הזה לא משפיע. מי שמאוד בעד ביבי ימשיך להיות מאוד בעד ביבי, מי שהפוך אז הפוך. אני חושב שכבר איפשהו אחרי חמש, לקראת המערכת החמישית בעוד מעט מאוד זמן, כבר איפשהו אנשים גיבשו לעצמם עמדה, זה כבר לא באמת משפיע. זה שהייתה צריכה... כל אחד משתמש לצד שלו. אפילו אני אגיד יותר מזה, אם זה השפיע על מישהו, אני מסכים פה עם גיל, שלדעתי זה לא הזיז יותר מדי קולות, אבל אם זה השפיע על מישהו, לטובת נתניהו, כי הישראלים... מה, הגבל זה כאילו שרוטפים אותו? אוהבים שהמנהיגים שלהם חיים טוב. ישראלים, כמה ש... זה נשמע כאילו אני מנפץ פה איזושהי מוסכמה, אבל לא, הישראלים סך הכל לא רוצים... מה, שהם שותים שמפניות ו... שחיים טוב, כן, במיוחד, אגב, שמדובר בנתניהו, בואי, גם מתנגדיו יודעים שהאיש פעל שנים... אני חושב שזה ספציפי נתניהו, יש בנתניהו משהו שהבוחרים שלו אוהבים שהוא חי טוב, לא רק הבוחרים שלו. והוא יודע את זה, כולל הזכוכית האקווריום הזה שהוא מגיע. אבל לא רק הבוחרים שלו, לא רק הבוחרים שלו, גם מתנגדיו יודעים שאם הוא לא היה בפוליטיקה, הוא היה עושה הרבה יותר כסף והרבה יותר מנעמי החיים באזרחות. אז זהו שהוא עושה. שהוא... לא, אבל מזה שהוא נשאר בפוליטיקה, אז אנחנו מבינים שהקצת סיגרים והשפעות... בעצם מה הסאבטקסט אתה אומר שהוא אומר, תגידו תודה בעצם שאני נשאר בה. אובמה היה בסין, כותב בביוגרפיה שלו, הייתי בסין, ראיתי סושי טוב, ומאז אותו יום, עד היום האחרון שלו בבית הלבן, הטיסו לו אחת לחודש מארזים של סושי. והציבור האמריקאי לא אמר לו על זה כלום, זה בסדר גמור, אני בעד שהמנהיגים שלנו יחיו טוב. אוקיי, מסכימים? שיחיו טוב. המנהיגים צריכים לחיות טוב ולקבל משכורות, משכורות גבוהות בשביל שלא יצטרכו, שאחרים יממנו להם כל מיני טובות הנאה. זה חד משמעית, כן? אוקיי, אפשר. אבל יש פה חיים רב-תניים מדי, והוא משלם על זה עכשיו. כן, מה הוא משלם על זה? הוא רק מתחזק מזה. כמו שאמרנו, כל צד משתמש בזה לטובתו. אגב, מזל, עוד לא דיברנו על הפדיחות של הפרקליטות במשפט הזה. אבל לא נדבר על זה עכשיו, כי זה אייטם בפני עצמו, ואנחנו רוצים לדבר עכשיו על ענייני בל"ד, גיל ביילין, לאן זה מוביל אותנו. קודם כל, אני שמח מה שקרה. אני אפילו אגיד שאני לא יהיה עצוב אם הם לא יעברו את אחוז החסימה, למרות שזה כאילו פוגע בגוש שאני תומך בו. כי מה? כי אנשים כאלה קיצוניים, מפלגות כאלה קיצוניות לא צריכות להיות בכנסת, לא צריכות לייצג את הקיצונים שהם אמורים לייצג, הם לא צריכים להיות שם, משני הצדדים אגב. כן. אבל הם באמת מפריעים, הם לא מייצגים, הם לא מקדמים את הציבור שלהם, הם רק גורמים נזק ואנטי. ולכן זה שהם לא שם, זה רק יפתח יותר לציבור הערבי. אז היה פה משהו, באותו לילה קרתה הדרמה, כולם אמרו, וואו, זה עוזר לנתניהו ולליכוד. כן, אז שתי נקודות. ככל שחולפים מהימים, לא בטוח. כן, לא, דווקא כן. נקודה ראשונה, כן? מאז הגשת הרשימות והתפצלות בל"ד מחד"ש תע"ל, כל הסקרים נותנים לגוש הימין בהובלת נתניהו לפחות 59 מנדטים, כשרוב הסקרים אגב נותנים 60 ומעלה, אף אחד לא נותן פחות מ-59 מנדטים, גם סקר, אם אני לא טועה, שהיה פה בערוץ הכנסת, זה הנקודה הראשונה. אז ברור שהגוש של נתניהו התחזק, וגם לא מפתיע, זה היה צפוי. הנקודה השנייה היא שהשפה שבה מדבר גיל ביילין, אני מאמין שהיא אותנטית, אבל יש בה... גיל אותנטי. לא, כן, כן, אני מאמין שכשהוא אומר את הדברים, זה אותנטי, אבל יש בזה טעם נפגם ואני אסביר. כי בכך הוא בעצם מכשיר את טיבי ואת איימן עודה ואת עופר כסיף, שהם לא כאלה רחוקים מבלד. כאילו אתה אומר, טוב, בלד יצאו מהתמונה, אז בסדר, אבל לא, מה, טיבי ועופר כסיף שיקה שוטר, ואיימן עודה שלא רואה בנסראללה טרוריסט, איך? את בלד גם בפעמים הקודמות לדעתי בגץ צריך לפסול. לא פסלו אותם, אנחנו מדברים עכשיו על המציאות. וזה שאם גם יפסלו אותם, אני אגב בעד שיפסלו אותם, למרות שזה כאילו לרעת הימין, אין קשר. צריך לפסול אותם וזהו, אבל... לא, לדעתי לא יפסלו אותם. איך? לא יפסלו אותם. כן, נכון, אבל זה כאילו מכשיר את חד"ש ותע"ל, שהם לא פחות תומכי טרור. מה זה מכשיר? הם לא ייכנסו לקואליציה. אל תהיה בטוח שלו, בוא, מי ששיתף איתם פעולה. תגיד, בוא, זו שאלה מעניינת, אם הם ישלימו ללפיד ממשלה, הוא ייקח אותם לקואליציה? לא, לא ייקח אותם לקואליציה. הוא יצא אותם לבחירות? לא ייקח אותם לקואליציה. אז מה הוא יעשה? אני מתקשר. לא יהיה לו קואליציה. כמו שעכשיו הם לא היו בתוכו, והוא לא היה צריך להישען עליהם, אבל הוא לא לקח אותם, הוא לא הכניס אותם. הוא היה צריך להישען עליהם בגלל. אנחנו חייבים להמשיך, רציתי לדבר איתכם על הדר מוכתר, הנושא החביב עליי, אבל... לא נורא שבזבזנו את הזמן על אייטמים אחרים. לא באמת, תשארו איתנו. היום בשעה 15:45, מיד לאחר תוכנית חדשות עם יעקב אילון, נשדר תוכנית חדשה של מבקרי המדינה עם אורי מסגה וגדי טאו. בואו נראה קטע קצר מתוכה. גנרל טחול עיניים,
ושכל מה שיש לו בונוס שהוא גבוה, הוא אדם שלא היה צריך להגיע לרמטכלות, אחד שיתקדם בעיקר כי הוא שתק, שלא יכול לדבר שתי מילים בלי טלפרומטר, עכשיו תסתכל איך נראית התעמולה שלהם, תגיד לי, זה דף מסרים, או שאני פשוט לא רואה טוב. מראה את שלמה קרני, מראה עם פוטושופ, עכשיו מראים גנץ תחול העיניים, הנה, הנה המזרחי הרע, תגיד, אתה יודע, בשום מדינה תרבותית, אורי, בשום מדינה תרבותית, הדבר הזה לא היה עובר. זה ממש מפלגת העליונות הלבנה. אתם השתגעתם? עושים פה תעמולה מטורפת, מטורפת. אתה יודע מה היה קורה במדינה אירופית אם היו מציגים דבר כזה? היו מציגים דבר כזה, מפלגה כזאת לא הייתה יכולה לגשת לבחירות הבאות. זה גזענות בפנים. מה זה קשור להדתיות? קרי הוא דוקטור. הבעיה שהוא מדבר בגימטריה וממציא שירי הלל בגימטריה. סליחה? לבוס הגדול, אדון הגדול לנתניהו. הנה, בבקשה. זה מה שאתם עושים. הבן אדם יש לו דוקטורט. עכשיו, הבן אדם הוא, יש לו דוקטורט מחקרי. אז למה הוא עומד? ומה הדוקטורט? אז למה מראים אותו עם מדליה מזהב ככה? מבקרי המדינה, גדי טאוב ואורי מסגה, והם טובים, כדאי לכם לצפות מומלץ עכשיו לפינתנו הקטע המומחה. אהלן רוני. חברים, אני אשאל אתכם כמה שאלות. רגע, חכי, תגיד, יש פה אנשים חדשים, יש פה פינה. יוסי עשה את זה. עשיתי שבוע שעבר. גילו עשה. אני, אם הייתי יודע על זה מראש, אני לא הייתי נותן יד להקאות בשידור. אוקיי. אבל בגלל הפורום הזה אני מסכים. לא משנה, יש שאלות, תתרכז. שאלות קשות. מזל, את גם משתתפת. אוקיי. אוקיי, נתחיל. מי כינה את בני גנץ, ביבי מאלי אקספרס, במהלך כנס בירושלים? אוי. אוי, זה קל. או דודי אמסלם? אני חושב שאמסלם. למה כולכם מסתכלים עליי, כאילו, אני מאמר על בנימין נתניהו. גם אני, זה ביבי. אני חושב שאמסלם. כן, שהוא לעג לגנץ בתחילת 2020, כן, אם אני לא טועה. הוא אמר מאלי אקספרס, זה כן. נתניהו, אוקיי, בטוח. אוקיי, בואו נראה את התשובה. גנץ הוא פשוט חיקוי עלוב, זה מין... זה כמו... גנץ זה ביבי באלי אקספרס, אתה מחפש ככה. חיקוי, חיקוי דהוי. כן, זה היה ביבי. הוא קופירייטר מספר אחד. אם אגב עם כל המשפטים וזהו, הוא יצטרך לעזוב את המערכת הפוליטית בתור קופירייטר, יש לעתיד. ונמשיך, מי אמר על מי הוא כמו מחלה מדבקת? הרבה אמרו. ליצמן על לפיד, ליברמן על אחמד טיבי, או נתניהו על אהוד ברק. היו כמה אמירות כאלה שהן דומות, אז כן. מחלה מדבקת. רגע, יאיר גולה, לא, הוא אמר מחלה לא. ממארת. תגידי עוד פעם את האופציות. ליצמן על לפיד, ליברמן על טיבי, או נתניהו על אהוד ברק. ליצמן על לפיד, גם... בראיון לרשת ב'. גם אני חושבת ליצמן, לא, לא התעקתי, כי רציתי להגיד את זה גם. אמרנו ביחד, כן. בוא נראה מה אנחנו צודקים בכלל. אוקיי, אז, אז, אז התשובה היא נכון, זה ליצמן... 2-0. אין, לא משמיעים את הקטע? לא, זה רק... חשבנו שזה יעביר עוד קצת זמן. עם כל עוד שאלה. אבא של איזה זמר מפורסם היה חבר כנסת? שלמה ארצי, חנן בן ארי, או... שלמה ארצי. בטח. אוקיי, תעבודה. יצחק ארצי, בסוף שנות ה-80, מטעם הליברלים העצמאים. כן, והוא גם היה סגן ראש עיריית תל אביב. וואי, מרגישה שאלות... רגע, צדקתי? צדקתם, כן. לא, השאלות קשות, פשוט הם חזקים. מה? הקינו אותך בעצם? לא. ושאלה אחרונה, חברים, את מי קינה אורן חזן עולת מחמד? יוליה מלינובסקי, פנינה תמנו שטה, או קסניה סבטלובה? וואו, או שתיים או שלוש, לדעת. כן. נלך על קסניה, כניחוש. אני לא מאמין שהוא איז לומר את זה לפנינה תמנו. אולי קסניה. כן. אוקיי, בואו נראה את התשובה. לא. מתבייש לך, אתה תלמד אותי לינור. מחמד, מחמד. תלמד אותך מה זה מחמד. אמרת לי עולת מחמד, חזן? עולת מחמד? לא לצעוק. יעלוב נפש, תקשיב טוב. אף יוצא אתיופיה, הוא לא עולה מחמד שלך. אני אישה גאה. לא לצעוק. ואני אישה שחורה גאה. כן, זה היה פנינה, חברים. חתיכת פנינה. ממש. היינו טוב, בכל זאת. נשארה לנו עוד דקה, אז בואו נדבר על אדם מוכתר. בואו נגיד קצת, הסיפור של אדם מוכתר. כל הזמן שואלים מה הפסידה, האם הפסידה או האם הרוויחה מהסיפור של אדם. לא, האם עשו עלינו ניסוי חברתי, אני שואלת. זה צריך לשאול את ליברמן או לפיד, שהם להערכתי אחד מהם מריץ אותה או שניהם ביחד, אבל...
השאלה אם הדר מוכתר הרוויחה או הפסידה היא לא נכונה בעצם הניסוח שלה. אז מה? בחורה בת 20, עם כזה ביטחון. הרוויחה? הצעות הריאליטי והקמפיינים מפציצים להצגה אייפון. אז עשו עלינו ניסוי חברתי, גיל. וחיקוי בארץ נהדרת. אני לא חושב שעשו, אגב, ניסוי חברתי. מה משהו שלך? איך אתה מסכם את הרוויחה? אני חושב, אגב, שאם היא לא הייתה מנפנפת בזה, אני לא אגיע לדירה, אני לא אגיע לזה, אני לא אגיע לזה, אלא הייתה נלחמת בשביל הדור שלה, אז היה עובר בסדר גמור. גם הדירה זה לא הווילה של נתניהו בקיסריה. אוח, ציפיתי לזה. אם היא הייתה באמת נלחמת וממשיכה במלחמות שלה, היא הייתה מאוד מאוד אותנטית והיא הייתה באמת רק מרוויחה. ברגע שהיא אמרה, אני לא אצליח, אני לא אצליח, ויש עלייך מרצדס ודירה והכל, אז אני חושב שפה היא נפלה. טוב, אם הדר מוכתר, אנחנו נסיים, לא נספיד אותה. תודה, יוסי דודוב, רדיו ישראל. תודה רבה, גיל ביילין. ושוב, ברוכה לספר. תודה רבה, ותודה לרוני טורן שלנו, ואנחנו נפרדים. סיימנו את הזירה המרכזית להיום, תודה שצפיתם בנו. מחר יהיו כאן טל שלו ויובל קרני עם סיכום השבוע באותו המקום ובאותה שעה. ואנחנו עכשיו רוצים לדבר על סקר מנדטים חדש ומעניין שנמצא בידיים של יעקב אילון. שלום. שלום לך מזל, איזה באמת פרומו לסקר, עוד סקר בחירות, את יודעת, אבל ננסה למצוא בנקודות מעניינות. אבל אני נשארת פה להקשיב, כן. בדיוק, אז תודה רבה לך, אנחנו נתחיל עם החדשות כאן בערוץ הכנסת, והכותרות תחילה.